מה יותר ישראלי מקבב? יש כאלה ששמים המון פטרוזיליה ושמיר ונענה וכוסברה. אני אמרתי, רגע, יש לי את הירק המנקאי שהוא גם מאוד בריא וגם סופר פוד. אז מה אכפת לי להכניס אותו לתוך קבב? פלפל שחור, גרוס, כמון, פפריקה. שן אחת מאוחה של שום תעשה את העבודה פה גם. וזה הזמן להוסיף את ירק מנקה, הוא נמצא בפריזר שלנו. מה שכיף שגם בהקפאה וגם בצלייה, טיגון, בישול, חימום וכו', הוא שומר על הערכים התזונתיים שלו. שמתי אותם בחוץ משהו כמו 10 דקות בקערה, זה הפשיר, ואני מוסיף את זה עכשיו לקבב שלי. לקחנו קבב קלאסי והפכנו אותו באמת לפצצה של אנרגיה וערכים תזונתיים. בזכות המנקאי שלנו עובד נהדר יחד. בזמן שהקבבים שלי מתבשלים וניצלים, יש לי כאן טחינה ועוד מעט מהמנקאי שלי, ומה אכפת לי להפוך את המנה ליותר בריאה. טחינה, קבב, מנקאי, ויש לנו